למדתי בהרבה מקומות, לא מתקרבים למקום הזה. מכללה מדהימה, ממש כיף ללמוד כאן. חוויה נפלאה. לומדים תוכנית מאוד מאוד עשירה. למדתי המון מההתחלה, אין שאלה ששאלתי ולא נהניתי. כל המורים שנתקלתי נבחרו בקפידה. הצוות מדהים, כולם פה קשובים אליך, יש פה יחס אישי לכל תלמיד. תמיד יש תמיכה, תמיד יש למי לפנות, תמיד מקבלים מענה. כולם מקצועיים ומלמדים בסבלנות, כיף ללמוד איתם. יש זמן לדבר, יש זמן של חברים, יש זמן של הלימודים. תמיד יש גם משהו לנשנש. אם אתה רוצה בהפסקות גם משהו מעבר, יש לך פה קניון למטה. המכללה נמצאת במיקום קטלני, רכבת ראשונים, מכירה חברים פה שמגיעים מפתח תקווה, מבאר שבע. יש פה חנייה מסביב בשפע. גם כשהייתי צריכה להתכונן למבחנים, והיה חופש גדול ורעש בבית, תמיד המכללה הייתה פתוחה. ביקשנו אישור פעם הראשונה, ופתחו בפנינו את הדלת. השירות שאני מקבל פה הוא אמיתי, נכון, נוח ומקצועי. אין להתלבט. אם זה לפה, לא מתלבטים.